תודה, גברתי יושבת הראש, חבריי חברי הכנסת. אני קודם כל רוצה להודות לחברת הכנסת נאוה בוקר על הפעילות שלה באמת האינטנסיבית, מתוך היכרות אישית שאין למעלה ממנה של פעילות המשטרה וחשיבותה וחשיבות שלטון החוק בכלל וחיזוקו. ואני מודה לך שהעלית את ההצעה לסדר ואת כל הפעילות שאת מקיימת בנושא, שאני בהחלט רואה אותה לברכה. אני מסכים עם כמעט כל מה שאת אמרת כאן, ולטובת מי שמקשיב ולצופים צריך באמת להבין שכשאנחנו מדברים על הפופולריות של המשטרה, מראש המושג הוא בעייתי, וגם ההשוואה לצבא היא השוואה מאוד מאוד בעייתית, וזה מבלי שאני מדבר עוד על תקציבים או מסלולי קידום. צבא הגנה לישראל הוא הצבא של כולנו. כמעט לכל משפחה יש בן או בת או אח או אחות שמשרתים בצבא הגנה לישראל, ובוודאי שהרבה יותר קשה לכעוס או למתוח ביקורת על גוף שאחד מבני משפחתך הוא חלק ממנו. המשטרה היא גוף הרבה יותר קטן ומצומצם, וכשאנחנו משווים את הפעילות היומיומית שלה לצבא, והצבא נלחם בשם כולנו באויבים של מדינת ישראל שרוצים לפגוע בנו, המשטרה, וזה תפקידה ולשם כך אזרחי המדינה שלחו אותה, היא זאת שצריכה להשליט את החוק ואת הסדר הציבורי, והיא צריכה לפעמים כדי להגן על אדם אחד מפני אדם אחר גם להפעיל כוח ולפגוע בזכויות. ואין ספק שהפעילות הזו של אכיפת חוק על מי שלעיתים מפר אותו היא לא פעילות שאמורה לזכות בקונצנזוס או בפופולריות, ואם הדילמה של השוטר זה בין להיראות נחמד וטוב לבין לאכוף את החוק, אני תמיד אצפה ממנו שיאכוף את החוק, כי כשאנחנו מוותרים על זה אז בסוף אלו שיפגעו מכך שבמדינה הזאת לא ישרור שלטון החוק, ייפגעו מכך קודם כל החלשים ביותר. ולכן אני מודה לך, חברת הכנסת בוקר, שהעלית את הסוגיה הזו. ההצעה שלך לסדר התמקדה בעיקר בנושא חופש ההתאגדות, וללא ספק למשטרה יש מצד אחד תפקיד חשוב גם של אכיפת חוק, גם של שמירה על הסדר וביטחון הציבור. הרי ראינו בשבועות האחרונים את השוטרים שמותקפים פעם אחר פעם בפעולות טרור. ראינו את אותו לוחם מג"ב, לצערנו גם לפני כשנה נהרג שוטר דרוזי שניסה להגן על המתפללים בבית הכנסת בהר נוף בירושלים. קשה לראות ארגון כמו המשטרה מגיע חס וחלילה למצב של שביתה, כי הוא לא יכול להרשות לעצמו את הפעולה הזו, כי המאבק בפשיעה או בהגנה על הציבור בנושאים של תאונות דרכים או הביטחון האישי של כל אחת ואחד מאיתנו, אלו לא דברים שהשוטרים מרשים לעצמם במסגרת המחויבות שלהם והמסירות והאתיקה. הם לא ירשו לעצמם לשבות. מצד שני, אנחנו ככנסת וכממשלה צריכים לוודא שהעובדה שאין להם היום בחוק יכולת להתאגד ולייצג את האינטרס של עוצמתה של המשטרה, של חיזוקה, של המקצועיות שלה, של הבאת אנשים איכותיים לתוכה, אנחנו צריכים לוודא שהאיסור עליהם להתאגד לא פוגע בעצם בתוצאה שאנחנו צריכים לרצות בה, כי אנחנו צריכים לרצות ששוטרים ישתכרו שכר ראוי והוגן לשעות הפעילות המרובות שהם מבצעים, ולכך שהם מסכנים את חייהם, ולכך שהם נאלצים לבוא לעתים בעימות עם אזרחי המדינה שלא בטובתם, כי זה מהתפקיד שלהם וזו השליחות שלהם. ואני אומר בצער שחברתי חברת הכנסת בוקר צודקת. אני לא בטוח ששוטרות ושוטרי משטרת ישראל, כמובן ואני כולל בתוכם את לוחמי מג"ב, אינני בטוח שהעובדה שאין להם את היכולת להתאגד לא פוגעת בהם אל מול
ארגונים אחרים, שגם הם ארגונים חשובים מאוד, אבל די אם נשווה ונסתכל מה השכר של כבאי מתחיל ברשות הכבאות, וגם זה גוף ששייך למשרדי, וגוף חשוב מאין כמותו, חבל שהסימון ירד לאחר אסון הכרמל, אבל אני חושב שהיום אין אזרח שלא מביא את החשיבות, וטוב שכך הם מרוויחים, והלוואי שיוכלו גם להשתכר שכר גבוה יותר. אבל לי אין היום תשובה למה כבאי מתחיל מרוויח 9,000 שקלים ברוטו, ולעומת זאת שוטר מתחיל, שוטר סיור, שבהקבלה הוא שעושה את העבודה הקשה בשטח, לוחמי השטח של המשטרה, הם משתכרים בסך הכל 7,000 שקלים, ולמי שלא יודע, אין שעות נוספות, אין הבדל בין ימים ולילות, אין שבתות או לא שבתות, זה שכר כולל על כל מה שהשוטר חווה במהלך החודש וכמה שעות עבודה שהוא נותן, על חשבון הזמן שלו עם משפחתו ועל חשבון סיכון החיים שלו והמאמצים שהוא משקיע. ולכן, למרות שלכאורה, ואני כן מאמין בכלכלה חופשית, מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על התפקיד והמטרה של המשטרה ועל הרגישות החברתית שחייבת לקנן בתוך כל אחת ואחד מתוכנו, אני מקבל לגמרי את האמירה של חברתי שצריך לבחון את הסוגיה הזו. אני לא אומר כבר כתשובה אוטומטית שבוודאות צריך לאפשר התאגדות עובדים או ועד עובדים למשטרת ישראל. מצד שני, אני לא בטוח שהעובדה שאין להם את האפשרות הזו והחוק אוסר עליהם את זאת, אינני בטוח שבסופו של דבר זה לא פועל נגד היכולת שלנו למקצע עוד יותר את המשטרה, כי היא עוברת תהליך של התמקצעות, ואנחנו לא פוגעים אולי בכך באפשרות של אזרחי המדינה לקבל שירות טוב יותר ואיכותי יותר ממשטרת ישראל. כי כמו שכולנו יודעים, אי אפשר לצפות מצד אחד שהתנאים יהיו תנאים רעים, ומצד שני לצפות לתוצאות הטובות ביותר שיכולות להיות. אין, איך אומרים, אין ארוחות חינם ואין ניסים, והדברים האלו צריכים לעמוד באיזושהי הלימה. לכן, ברגע שהתמנה מפכ"ל קבוע, ואני אשמח לעשות זאת כמובן בשיתוף פעולה, אני אבחן את הסוגיה הזאת. אני מקווה שגם משרד האוצר ייקח בחשבון את הסוגיה הזו, ובדיונים על תקציב המדינה ותקציב המשטרה ל-2015 ו-2016 הם ייקחו בחשבון את כל השיקולים שאת ציינת ושאני ציינתי, ואני אשמח אם הנושא יעבור לדיון בוועדת הפנים והגנת הסביבה, כדי שהדיון בנושא הזה יימשך ולא ייפסק ויישאר על סדר היום הציבורי. תודה. חברת הכנסת בוקר, את רוצה שזה יעבור לוועדת הפנים? אז אנחנו נצביע. אורי אריאל. דוד, זה באישורך. בעד 7, אין מתנגדים ואין נמנעים. אם כך, ההצעה יצירת מסגרת חוקית עבור התאגדות השוטרים תעבור לוועדת הפנים. אנחנו עוברים להצעה לסדר הבאה,